פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. את הרב קריספין, כל הצדיקים, כל הרבנים, כל הקהל הקדוש. אשריכם, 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 איזה יופי לראות אתכם כאן מתאספים בלימוד תורה, לכנס של קדושה, תבורכו מפי עליון. אנחנו כל יום בתפילה מתחילים את התפילה למי שמגיע בזמן, בעקדה. מזכירים בעקדה את בי נשבעתי נאום השם, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת בנך את יחדיך, כי יברך ואחיך, והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים, וככל אשר על שפת הים, וירא זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך ככוכבי הארץ. זה שבועה שאלוקים נשבע לאברהם אבינו. מזכירים את זה כל בוקר. מתחילים את התפילה בבוקר עם זה. ויש שואלים, למה לא מזכירים את ברית בין הבתרים, ששם השם הבטיח לאברהם, ביום ההוא קראת השם את אברהם ברית, למור, לזרחן, תתן את הארץ הזאת. למה לא מזכירים את ברית המילה? אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים. זה בריתות חשובות. למה לא מזכירים? למה מזכירים דווקא את עניין הזה של השבועה בהר המוריה? מה מיוחד שם בהר המוריה? אז יש דבר מעניין. הגמרא אומרת, ישראל נמשלו לאפר ונמשלו לכוכבים. פעם אחת השם אומר לאברהם, היה זה אחר כאפר הארץ, יש לו יספר מרוב, נכון? פעם השני אומר לו, הבית נא השמיים לספור הכוכבים, תוכל לספור אותם, כל יהיה זרעך. ליצחק השם אומר, שהשם ייתן אותם ככוכבי השמיים לרוב. וליעקב הוא אומר, ויהיה זרעך כאפר הארץ. למה פעם אפר, פעם כוכבים? למה זה? אלא שיש בכל יהודי שתי בחינות. יש לו בחינה אחת, שהוא כמו כוכבים, גבוה, מאיר, משפיע על העולם כולו. אני זוכר שפעם לפני שטסתי לברזיל, ברזיל זה קצה העולם. הגעתי שם, יצאתי מהמטוס, מסתכל, רואה את הירח. אמרתי, זה אותו ירח כמו בישראל? מעניין, אותו ירח. טסת 22 אלף קילומטר, אותו ירח נמצא. אבל ככה זה ירח, ככה זה שמש. זה שאתה פה, שאתה שם, זה אותו... היכולת של הירח להעיר זה לכל העולם כולו. השמש מהירה לכל... מערכת השמש. כשעם ישראל כתוב, כל יזרעך, יש לו כוח להעיר לכל העולם. אנחנו רואים את זה בדורנו. איך עם ישראל מצליח להביא ברכה לעולם כולו. והוא חשב, היום זה בטכנולוגיה, מחר זה גם בדברים אחרים, רוחניות. כבר ברוך השם, אברהם העברי הצליח להשפיע על כל העולם רוחניות. זה שהיום העולם לא עובד אלילים, יש לך רק אולי 20% בעולם עובדי אלילים. 80% כבר מאמינים באל אחד. זה מהפך שמי שחתום עליו זה אברהם. עם ישראל, צאצאיו, ועוד הרבה דברים. היום רוב העולם הוא מקבל על עצמו לכל הפחות במילים וגם במעשים. שבע מצוות בני נוח. רוב העולם יש מערכת משפט. לפני שנים היה הכל בקשיש. העולם משתנה בעקבות התורה של עם ישראל. זה מה שכתוב על עם ישראל שהוא כמו כוכבים. מאירים לעולם כולו. כל יזריך. אבל מצד שני, עם ישראל הוא כאפר הארץ. עם ישראל חייב להיות מלא ענווה כאפר הארץ. חייב להיות בפשטות. איך אומר אברהם אבינו? ואנוכי אפר ואפר. והיה זרעך כאפר הארץ, ונפשי כאפר, לכל תהיה.
זה שאברהם הוא כל כך משפיע על העולם, כל כך הרבה גודל הוא משפיע על העולם, לא גורם שתזוח דעתו. וכשהוא רואה שלושה אנשים ערביים שמשתחווים לאבק של אברהם, הוא רץ לקראתם מפתח האוהל, והשתחו מעצמאים וסעדו לבכם, ולבקר רץ אברהם. הוא לא אומר, אני עשיתי ברית מילה, הקדוש ברוך הוא דיבר איתי, מי זה? אלה לא אכפת לי מהם. לא, הוא לא מתייחס בגאווה. כל הגדולה שהקדוש ברוך הוא נותן להם, לא גורמת להם שתזוח דעתם. אז לכן יש בעם ישראל שתי הבחינות, גם ככוכבים וגם כאפר הארץ. שתי הבחינות. המקום שבהר המוריה, הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו את שתי הבחינות ביחד. גם זה וגם זה. ככוכבי השמיים וככל שעל שפת הים. למה הוא מזכיר את שניהם ביחד? בדרך כלל הוא מזכיר או את זה, או את זה. פה הוא מזכיר את שניהם ביחד, כי זה התכונה של הר המוריה. היכולת לחבר שמיים וארץ. איך יודעים את זה? כשכתוב על אברהם, וירא את המקום מרחוק. מה הוא ראה מרחוק? ראה שמיים וארץ שנושקים זה בזה. נכון? כשיש שמיים וארץ נושקים זה בזה, זה המקום אשר הקדוש ברוך הוא התכוון אליו. כשיעקב שם, מה החולם? סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיים. את החיבור בין אפר הארץ לבין כוכבי השמיים. לכן אברהם אומר, ואז זה אחר כך, נתתי, זה אחר כך כוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים. גם זה וגם זה. כל הגדולה וכל הפשטות בבת אחת. לא פעם זה ופעם זה. שניהם יחד. זה הכוח של בית המקדש שמחבר שמיים וארץ, ומכיוון שהוא מחבר שמיים וארץ, הוא גם מחבר את כל ישראל. מקום שמחבר שמיים וארץ יכול לחבר את כל העולם. זה המקום שמחבר את כל האבנים להיות אחד, והוא גם נהרו עליו כל הגויים. כי מקום שמחבר עליונים ותחתונים, הוא מחבר גם את כל המציאות מסביב. זה הכוח של ירושלים. למה אנחנו כל כך רוצים בית מקדש? אנחנו כל כך רוצים את ירושלים. כי כשהוא ייבנה, המידות האלוקיות ייכנסו פה. איך אנחנו אומרים בתפילה? עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו ישפיע עלינו את המידות האלוקיות. אז יהיה שלום גם עלינו. ממילא על כל ישראל. ממילא יהיה שלום בעולם. לא יישא גוי גוי לחרב. כי אם חיברת שמיים וארץ, הבאת את המידה האלוקית לארץ, אז כל העולם ינה ממנה. הבאת, חיברת שמיים וארץ, את הקדושה, ואיתם קדושים כי קדוש אני, אז יש לך בית מקדש. הקדושה האלוקית שבאה משמיים לארץ, מגיע לכל. אז השכם שזכיתם פה להיות באחדות, זה דבר חשוב. זה מידות אלוקיות שנוחתות לארץ. אנחנו משתדלים, כתוב בבית המקדש, הרבה דברים אתה עושה כעין של מעלה. בגלל שאתה מחבר שמיים וארץ, הרבה דברים יש פה, הם מעין, מה זה נבואה? זה נתן מחוכמתו לבשר, כתוב שבית המקדש הוא שורש הנבואה בעולם. למה נקרא שמו הר המוריה? הגמרא אומרת שמשם יוצאת תורה לעולם. אומר רש"י שהנבואה בעולם מגיעה משם. החוכמה מגיעה משם. התורה מגיעה משם. למה? כי הדיבור, מה זה נבואה? הדיבור האלוקי מחובר לעולם הזה. החוכמה האלוקית נתן מחוכמתו ליראיו, חלק מחוכמתו ליראיו. איך זה קורה? שם. כשיש חיבור, אז מאיפה בא האושר הגדול?
ואיפה היה כזה עושר לשלמה? אם אתה מחובר למעלה, לי הכסף ולי הזהב נאום השם, ואתה מחובר, אז זה מגיע גם לפה. מאיפה יש חוכמה לשלמה? יש חיבור שמיים וארץ, ובלב כל חכם לב, ונתתי חוכמה. הרי אין חקר לתבונתו. אבל אם אתה מחובר אליו, אז אתה גם זוכה לתבונה הזאת. שלמה אומר שזכה לחבר שמיים וארץ בבית המקדש, זכה לחוכמה עצומה עוד לפני שנבנה בית מקדש, כמו במשכן. ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה, כדי לבנות את המשכן, נתן השם חוכמה ובצלם חוכמה שנבראו בשמיים וארץ, חוכמה בינה ודעת, את החוכמה בינה ודעת האלוקית, השם נותן בצלאל. כי זה עניין המשכן והמקדש, לחבר עליונים ותחתונים. זה כל העניין. כשאתה מחבר עליונים ותחתונים, אתה זוכה לכל הדברים האלוקיים פה. למשל, מידות אלוקיות. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא חנון? אף אתה חנון. מה הוא גומל חסדים? אף אתה גומל חסדים. מה הוא מבקר חולים? אף אתה מבקר חולים. וכן על זה הדרך. זאת אומרת, אתה מחזק בתוכך את הכוח האלוקי שבפנים. לא רק שהיא הנשמה תאורה, רק הנשמה היא כמו הקדוש ברוך הוא, אלא גם המעשים שאני עושה בצדקה, כי הוא גומל חסדים, אז אני גומל חסדים. תורה תחילתה גמול חסדים, אז גם אני, אז גם אברהם גמול חסדים, אז גם אנחנו, הבנים שלנו גמול חסדים. זה התכונה. אנחנו באמת, צריך לדעת את זה, אנחנו בפרשה של השבוע קוראים על יצחק. יצחק כתוב שמידתו זה גבורה. אברהם זה גדולה, יצחק זה גבורה. יעקב זה תפארת. אז מה הכוונה שיצחק זה גבורה? מה פירוש? איפה ראינו את יצחק גבורה? הגבורה ראינו אצל אברהם, שהוא רודף אחרי ארבעת המלאכים. אצל יעקב ראינו גבורה, כן? שהוא מסיר את האבן מעל פי הבאר, שהוא נלחם עם עשיו, שהוא משכם. איפה ראינו גבורה אצל יצחק? מה זה גבורה אצל יצחק? שמעתי פעם פירוש אומר, אנחנו בתפילה אומרים, אתה גיבור לעולם השם, אני כמוך בעל גבורות ומיד המלך. איזה ברכה אנחנו אומרים את זה? בברכה השנייה שעוסקת בתוסף, שף, ממית ומחיום, שקדוש ברוך הוא משיב הרוח ומוריד הגשם, מחלקל חיים וחסד, מחיי מתים. הברכה שעוסקת בהשפעת החיים נקראת ברכת הגבורה. למה? כי מה זה גבורה? אנחנו חושבים גבורה, זה אחד גיבור שעובר אבנים. זה גבורה. לא, זה לא גבורה. גבורה זה להשפיע את החיים האלוקיים במציאות שאנחנו יכולים לקבל אותה, בכלים שאנחנו מקבל. זה גבורה. אתה גיבור לעולם השם, מחיה מתים. כי אם החיים האלוקיים באים בשפע האלוקי, מי יכול לסבול את זה? הם נחנקים מרוב שפע, מרוב אור. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? צמצם את השפע האלוקי, ואנחנו מקבלים אותו לפי הכלים שלנו. אז מחיה מתים אתה, אלוקים. כך הגמרא אומרת, כל השם בכוח. מה זה בכוח? אם השם בא בכוחו, מי יכול להחזיק מעמד? השם רק מקרים לפה את השמש קצת, כולם מתעדים. מה זה כל השם בכוח? אומרת הגמרא, לא כתוב בכוחו, אלא בכוח. דהיינו בכוח של כל אחד ואחד. הגבורה האלוקית זה, לפי הכוח שלך אתה מקבל שפע חיים. אז זה מידת הגבורה. מידת הגבורה זה החיות האלוקית שמגיעה לפי הכלים שאנחנו יכולים לסבול. זה באמת יצחק. כי יצחק זה דוגמה לשפע של חיים. ויזרע יצחק בארץ ההיא והאמצא בשנה ההיא מאה שערים. ויברכהו השם. כל כך שפע של חיים היה אצל יצחק שהוא חי יותר מכל האבות. 180 שנה. לא 147, לא 175, 180 שנה. הגמרא אומרת שאנשים היו אומרים,
את יודע איזה ברכה זה יצחק? חוץ מכבודכם, הוא שתה מים, נשארתי פה מים, זה ברכה. אכל לחם, נשארתי פה לחם, זה ברכה. כל דבר שנוגע ביצחק זה ברכה. עד כדי כך שאמרו, אפילו חוץ מכבודכם, הפרדות שלו הלכו וזה, זבל פרדותיו של יצחק, זה ברכה. יותר מהכסף והזהב של אבימלך. כל מה שהוא נגע בו, היה ברכה. היה ברכה. היה ברכה. כי השפע האלוקי עובר דרכו. אני אספר לכם סיפור על הרב אליהו. יש כמה סיפורים על הרב אליהו. אני אספר סיפור אחד, בן דוד שלי. אמר לי, פעם אחת באתי לרב. ואמר לי, זה היה בחתונה של הבת שלך, שלי, זאת אומרת. החתונה של הבת שלי, הוא אומר, באתי לרב, ראיתי אותו יושב, אמרתי לרב, יש לי בעיה קשה. אמר לו, מה? אמר, אצלנו ביישוב, יש איזו יהודיה אחת, התחברה עם ערבי, מורה בבית ספר, ערבי נבער לו די הכוח טוב, אבל הוא נשוי, והיא התחברה אליו, באתי אליה, אמרתי לה, מה לך? אמרתי, לא יודעת, נדבק בה כמו, והיא לא יכולה להשתחרר ממנו, ודיברתי איתה והשפעתי אליה, ובאתי, אומר, באתי לרב, אמרתי לו, הרב, תעזור לי, לא יודע מה לעשות. אמר לו, הרב, מה הבעיה? אין בעיה. מה? מסתכל על השולחן, היה שם מלפון חמוץ. לקח אותו, ככה שירה עם הסעודה, אמר, תן לה שתאכל את זה, הכל יעבור. הרב אמר, לקח מלפון חמוץ, שם אותו בכיס, בא אליה, אמר, הרב אמר, תברכי ותאכלי. ברכה, אכלה, אומר, מאותו רגע, אמרה, איזה מטומטמת אני, מה עשיתי איתו? מעשה בו מעיסת עולמים. התפלאה על עצמה איזה שטות עשתה. למה זה? כי שיריים של צדיקים, כספו, זבל פרדותיו של יצחק, ולא כספו וזהבו של אבימלך. צדיקים זוכים ששפע החיים האלוקיים מתגלה דרכם. יש הרבה סיפורים על הרב. הרב היה מברך על אתרוג, אני מכיר אלפי אנשים שסיפרו לי, לא אחד או שניים, ככל אשר על שפת הים. סיפרו לי, היו לוקחים, הרב היה נותן את האתרוג שהיה מברך עליו בסוכות, אמא הייתה שם איזה ריבה, היו באים נשים עקרות, לוקחות, זוכות להיפקד. פעם בא אליי מישהו סיפר לי, שהוא בא לרב, אמר לו, תשמע, שתי בנות שלי, אין להם ילדים. הרב אדם שלוש חתיכות. אמרו לו, למה שלוש? שתיים. אמרו לו, לא, לגדולה תן שתיים. אמר, לקחתי את החתיכות האלה, הבאתי לגדולה שתיים, לקטנה אחד, אמר, אחרי שנה לגדולה היה תאומים, לקטנה היה אחד. אני, יש לי סיפורים כאלה בלי סוף. בלי סוף. פעם סיפרה לי אישה אחת, אמרת לי, פעם באתי לרב, היה בסוכות, עשה כמעט נר רבו ברגל בעיר העתיקה. אמרו לי, אמר, את הבנים שלי לא היה להם ילדים. אז הראשון, לא היה לו ילדים, באתי אל הרב, אז ראיתי אותו מרחוק, לא יכולתי להגיע אליו, עשיתי לו ככה ביד, הוא אומר לי, ככה, חכי. היה שם תמרים, אמר לי, לך תן לה. לקח שלוש תמרים, נתן לי. מישהו עבר את כל האנשים, נתן לי. קח את התמרים, נתתי שניים לגדולה, אחד לקטנה. לגדולה היה תאומים, לקטנה היה אחד. שנה שעברה, כמו השנה חיי שרה, הייתי בחברון, היא סיפרה לי, היא אומרת, אחרי כמה שנים התחתן הבן שלי השלישי. וגם הוא לא היה לילדים. אמרתי, אני יודעת מה לעשות. הלכתי לזה, הגעתי שם על קבלת פני רבו, ראיתי את הרב מרחוק, עשיתי לו ככה. אומר לי, היה שם איזה חייל אחד, נתן לו שני תמרים, שלח לי. חייל בא אליי עם שני תמרים, אני כבר יודעת מה זה עושה.
הוא אומר לי, החייל, תקשיבי, אני חייל, נמצא בזה, בעזה, מסוכן. תמר אחד לי, תמר אחד לך. אמר, לא, אני צריכה שניהם. אמר, תראי, אני עברתי את כל ים סופי של לעבור אלייך. אחד לי, אמרתי לך כמוך. אני באותו רגע נכנס בשיגעון. אמרתי לו, לא, אני צריכת שתיים, אתה גנב. מה, אני גנב? מה גנבתי לך? ביקשתי, שאלתי רשות. לא, אתה התעצבנתי עליו. אמר לי, ככה את מדברת? קחי, אחד, אני, אחד שלום. אמר, התעצבנתי עליו, את התמר היחד הזה, זרקתי עליו. אומר, עבר מישהו דרך, אז הלכתי, חזרתי הבית בלי כלום. אומרת לי, הרב, עד עכשיו לבן הזה אין ילדים. יש לך אולי תמר, תת לי. אמרתי לה, אני לא הרב אליהו. אבל, מה את חושבת, שהתמר זה הברכה, או הברכה זה הברכה? אמרת לי, הברכה זה הברכה. אמרתי, הברכה לא פגה. זה שלא זכית לברכה, זה כי כעסת. הברכה קיימת. גם אם את לוקחת תמר אחד, אלך שזה אלך שניים. אפילו חצי תמר היה. זה הברכה, זה לא התמרים. התמרים זה כלי המחזיק ברכה. זה ככה זה. עכשיו אמרתי לה, עכשיו את תקבלי על עצמך, את קשה לא לכעוס. אמרתי לה, קשה, קשה. אבל את רוצה ברכה? היא אומרת לי, בטח, אני מוכנה הכל, אבל אל תגיד לה, אל תכעס. אמרתי לה, תראי, זה, תבחרי מה את רוצה. אמרת, אני אנסה. יש סיפור שנה שעברה. אז זה דוגמה להבין מה זה שחכמינו אמרו שיצחק זה מידת הגבורה האלוקית. מידת הגבורה האלוקית, כל דבר שהוא נוגע בו, יש בו חיות אלוקית. זה נראה מצומצם, אבל זה השפע הגדול. יצחק, אנחנו בדורנו זוכים לראות את זה בארץ ישראל, פירות הארץ שאין להם אח ורע. אתם יודעים שישראל היא המדינה היחידה בעולם, שכל פרה אצלה, כל פרה, פרה, חומר, כל פרה נותנת יותר מ-12,000 ליטר ממוצע בשנה. באירופה זה חצי, 6,000. זה שפע אלוקי. זה זבל הפרות, חלב הפרות של ישראל, ולא השמנת והקצפת של המילקי של גרמניה. גוש קטיף. גוש קטיף. סיפר לי חבר, שהקים את ערוץ 20. אומר, שלחתי פעם צוות טלוויזיה את סולימן אשפי לעזה, שיראה מה קרה בחממות. הוא צילם. נראה לי את זה. הוא צילם שהחממות, הכל קוצים וחרולים וכמשונים. אז הוא אומר, הוא ריין, זה הערבי הזה, ריין את הערבים. אמר להם, תגידו, איך יכול להיות? פה צמח הכי טוב בעולם. הכל הכי טוב. ועכשיו אומר, היהודים הרעילו את האדמה לפני שהלכו. יש להם תירוץ. יש להם תירוץ. סיפר לי חבר, הייתי לפני איזה זמן, נתתי שיעור בבקעה. אז הוא אומר, התמרים בבקעה גדוע הכי טובים בעולם. אין כמותם. אז הערבים התקנאו בברכה של היהודים. אמרו, נעשה גם אנחנו. אותו תמר, אנחנו עובדים הרי שם, יודעים את הסוד, אותו מים, אותה אדמה, אותם תמרים, אותו, הכל אותו דבר. אותו מרחק מן העצים, אותם טפטפות, אותם, הכל אותו דבר. עשו הכל אותו דבר, התמרים לא יוצאים אותו דבר. לא יוצאים אותו דבר. מה קרה? גם כן הרעילו להם את האדמה? זבל פרדותיו של יצחק ולא כספו וזהבו של אבימלך. היה במחבד, היה נותן לאנשים, אבא תמיד מספר, היה רבי שולח לו וודקה. ותמיד שלחים,
הרב היום חלק כתבות כזה, הוא אומר, זה מהרבה. רב סליאל שולח לרב, ערק. אותו דבר, זה ערק, זה וודקה, זה לא משנה. זה של צדיקים. זה עושה שפע. זה עושה שפע. רב סליאל מברך על כוס מים, אמר לדנת אשתה, היה מבריא. איך? זה יצחק. יצחק זה שפע של החיים. שפע. וזה עד היום עובד. ואנחנו כל פעם מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אתה גיבור לעולם השם, מחיה מתים, אתה רב להושיע. יש חולים. אתה מה אומר? שפע החיות של יצחק ירפא אותם. לא, לא, עד כדי כך כתוב שביום שנולד יצחק, כל השומע יצחק לי. מה הרש"י אומר? הרב, מה זה כל השומע יצחק לי? הרבה עקרות נפקדו באותו יום. הרבה חולים התרפאו, הרבה תפילות נענו. למה? יצחק נולד. אז איזה שפע של ברכה ירד לעולם. זה יצחק. שפע של ברכה. שפע ענק של ברכה. אנחנו השבוע קוראים על החתונה של יצחק. אשתו עוד לא התחתנה איתו בכלל. רק מתקרבת לזה, לבאר, המים עולים. זה יצחק. זה יצחק. הפלישתים סותמים בארות, הוא פותח בארות. זה יצחק. אנחנו אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, זה יצחק. חיות, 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 שפע של חיים. זה יצחק. כל כך שפע של חיים, כל העולם נהנה מהחיים האלה. זהו, אחי וריי, אני כבר מתחיל להיות מאוחר. אני כל כך נהנה לבוא לפה. איזה תענוג יש פה. בכלל שיש פה אחדות כזאת גדולה, אז תענוג הכי גדול. איזה תענוג יש פה. הישיבות שיש לכם פה, התלמודי תורה שיש פה, הקירוב שיש פה, איזה יופי. יהיה רצון שיהיה פה שפע גדול מהשפע של יצחק אבינו עליו השלום. שהכל פה מתרפא. מי שחולה פה, שיתרפא. ילדים, קטנים, בוגרים, מי שצריך, שיהיה רפואה. יש עקרות שיפקדו. יש תפילות שישמעו. שיהיה השפע של יצחק לכולכם. מי שצריך אפילו פרנסה, גם פרנסה שלכם בשפע. ילד קיים בחיים, ויזרה יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו השם. ולא רק 100 שערים, גם אחרי 100 שערים, ויברכהו השם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טעים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה משהו שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש מרבה. בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח, פורקני ויקרב משיחי. בחי יכון וביום יכון וחיה לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן.